זה מפלצת קרה של טכנולוגיה, הלב זה האנשים. ברוכים הבאים למפעל של דלתות דרור, מפעל ייצור חדשני, 5,000 מטר של ייצור. בואו איתי לראות כמה דברים. מחלקת הצבע שלנו בצורה רובוטית לגמרי, הכל מתבצע אוטומטית. מכונת דלתות, המכונה הזאת עושה חיתוכים, דוגמאות, מנעולים, צירים, כל מה שבא לנו לעשות על הדלת בעצם קורה פה. יש לנו פה מכונת CNC מתקדמת. לדלתות קו אפס שלנו, כל החיתוכים, כל הפינויים, כל הדברים נעשים על ידי מכונת CNC. אהלן חביבי. בת שלום. פה זה המכונות של המשקופים, פה עושים את הרגליים של הדלתות. זה בעצם כל המדפים שלנו, כל המידוף. אנחנו מייבאים את החומר מאיטליה, עובדים עליו בארץ ישראל, מייצרים פה בארץ, אי אפשר להיתקע ללא סחורה. חברים, יש פה מלא דלתות, לבנות, בגדלים מסוימים, כל המידות, כל הגוונים, כל הצבעים. סל המוצרים הגדול ביותר בדלתות דרור. פה בעצם אתם רואים מכונת עיטוף שעוטפת את הדלתות ושומרת את הדלתות מרגע שיצא מהמפעל עד שהיא מגיעה אליכם הביתה. בדרך לא יקרה שום דבר בין ההעמסה, בין הפריקה ובין המתקין. חברים, הדלת שלנו עטופה, מוכנה, נקייה, ואוטוטו מגיעה לבית הלקוח.